מקסים. מה יכול לקרות? זהו, מה פתאום? אין, מי עוד יבוא? סחו, עשה. מקסים, מקסים! סחור, עשה עוד. זהו, עכשיו. היית על אבן. אין, זורק אותך אחריו. אני רואה, רואה אותו, רואה. רואה, רואה. בנזי, שלא תשתה לנו כמה חשים. לא, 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 זה, זה, זה מה זה. פלסטיק, אחי, זה חגת. למה אתה מנסה לברוח, למה לא לפה? טיפה לפה. אתה גנוב, אני בחיים לא אבוא לך. רגע, רגע, חכה, מה?